אמר אלוהים, עבדי אברהם, קומה ולך וצא מארם. שאל אברהם, לאן ואיך? השיב אלוהים, אברמי קולך, לך לך, אל נא תפחד, תקבל שיכון בארד. לך לך, אל נא תפחד, תקבל שיכון בארד. אמר אברהם, שרה מהר, כנסי למכונית כי הזמן בוער. נכנס אברהם, שחרר הידית, לחץ על הסף ויצא בספיד. איך, איך, איך הוא נחפז, המחוג ממעלו זז. איך, איך, איך הוא נחפז, המחוג ממעלו זז. אמרה שרה, שמה בעלי, ספר מה אמר אלוהים גם לי. השיב אברהם, האל רמז, שיש סיכויים שנמצא שם גז. חה, חה, איזו תוכה, אם יש גז אני חתיכה. חה, חה, איזו תוכה, אם יש גז אני חתיכה. שמע אלוהים ולא היסס, לטרפיק על וספה התחפש. אמר עם לצחוק, תמשיכו כך, אזרוק את שניכם מן התנך. יא יא, איזה מילים, מפגיזות יותר מטילים. יא יא, איזה מילים, מפגיזות יותר מטילים. אמר אלוהים, שלח דיווחים על מה שגילית בקידוחים. השיב אברהם, רק שני גדים אשר מחכים להיגאל ידין.